בואו התלבש איתי ללכת לחנות של בגדים צנועים. אני הולכת לתאורה, הייתי שם כבר, אהבתן ממש, יש שם לוקים יפים, הבאתי מלא בגדים משם. אמרתי, טוב, בוא נלך עוד פעם, עכשיו בוא נתלבש. אני עם חולצה ורסה שחורה. ומה אני אעשה איתה? לבשתי חצאית כזאתי, אוקיי? יפה, נכון? חמודה כזאתי, לבשתי כפכף, ואני צריכה לשדרג. כאילו זה ממש מת, אני צריכה לשדרג. יש לי פה סט של בנדנות, כאילו, רגע, אני ממש התכופפתי להביא לכם אותם. זאתי הכי יכולה לעבוד, החומה, הוורודה לא קשורה, אני לא מרגישה שהיא עובדת לי. יש לי בצבע כחול גם לא, בצבע אפור גם לא עובדת לי. אני אוציא אותם. אין לי כזה איך לעבוד איתם, כי ככה זה לא יפה, זה מוזר. אולי פה זה גם קצת מוזר, כאילו מלצרית. עשיתי ככה, זה נחמד. זה חמוד, תקשיבו, אני משאירה את זה ככה. אם אתם תגידו לי להוריד, גם ככה נסיעה ארוכת שנגיע לשם, אז אני אוריד, ואז אני אנסה לשים אותה משהו אחר. בינתיים היא ככה. תגידו לי מה אתם חושבות על זה, אני לא יודעת מה לחשבות על זה. אני רואה פאודה, אני תלמו אותו. תקשיבו, יש לי את אלה ויש לי את אלה. אני חושבת שאלה. אני לא יודעת. אני חושבת, בואו ננסה. יש לי עוד כאילו שמדעתי בסרטון הקודם, אני חושבת, כן, אתמול, מתי עשיתי אותו, שלשום. ומה אמרתם לי? שזה נראה טוב. אלה. כאילו, מרגיש לי שהבנדנה טובה, אבל מרגיש לי שהיא גם לא טובה. ואני צריכה משהו, אני לא יכולה רק עם השחור הזה, זה משגע אותי, זה נראה לא טוב. או זאת, או זאת, או זה, או המשקף הזה, או המשקף הזה. אני חושבת שהשני, נכון? תראו, זה, אני אעשה זה, מה עובד יותר? זה. יש לי גם כזה, אבל אם אני שמה כזה אני מורידה אותו, הוא לא קשור, את הבנדנה. ויש לי גם את הסרטים לראש, כאילו סרט, האלה השחורים, השחור לבן. אני אתלבט אם זה יכול להתאים, או בכלל חגורה. מה, חגורה לא יכולה להתאים? אין, אני חייבת לדרג, אין מצב שאני צריך עם הבנדנה השחורה הזאת מהבית. באמת, יש לי גם גומיה כזאת, אבל היא לא קשורה בשיט. אני מחפשת את הסרט השחור, אני לא מוצאת אותו. אני חושבת שאני אשאר ככה עם המשקפיים, ואם כאילו משהו ישתנה, פשוט תגידו לי. אגב, חברות שלי, שיעור תורה באשקלון, ב-18/5, בשעה 7:20, בבית כנסת, בעיר היין. פרטים יותר מדויקים, ממש עם פוסט והכל, אני אעלה עוד מעט, גם מיתי הרבנית, וזקת הרבים וזה. אני אעלה ממש כאילו, מחר כזה, מחרתיים, לאינסטגרם שלי וגם פה לסטורי. כן, מי שרוצה כאילו, תכתבו לי, מי שרוצה כאילו פרטים וזה, אם אין לכם אינסטגרם שאני אכתוב לכם משהו כזה, תכתבו לי בתגובות. להגיע, ב-18/5. יש לי פה, הערבית עושה לי חלחלה. יש לי פה מלא חגורות, תראו. אני שומרת את כל הקופסאות שאני מקבלת. תראו, יש לי מלא חגורות, ואני כאילו, יש פה מלא. ואני לא יודעת מה יכול להתאים כרגע. כי השרשרת שלי היא כסף, התכשיטים שלי מכסף, משמו זהב, כאילו, משמו, זה. ואני לא יודעת אם זה קשור, ויש לי כזה גם שזה כסף, אבל הכסף לא עובר לי, הוא לא עובר לי עין. מרגיש כאילו לא מתאים. ואני ממש מתלבט, יש לי גם סתם חוט, אולי אני אקשור אותו, בוא נראה. מרגיש לי שאני אריזת מתנה. עם החוט. אבל גם יש לו קטע, הוא קצת יותר עובר מהבנדנה. אבל אני אקשור אותו אולי בצורה שונה, כי ככה זה לא עובר לי. זה לא עובר לי ככה. אולי אני גם אחתוך אותו. זה היה חגורה של תיק. אל תזרקו כלום. שתבינו, הכל קומבינות בחיים. תקשיבו, עשיתי פה קשירה קטנה, ועשיתי את זה כפול. הבנתם? ככה זה נראה מקדימה. תגידו לי מה עדיף החוט או הבנדנה, ככה זה נראה כזה מקדימה. יש לי איזה קטע, זה נראה כמו איזה חגורה. הבנתם? ומאחור כאילו לא רואים את הקשירה. אין שמעו קומבינות, זה הכל בחיים. הכל בחיים זה קומבינה. תגידו לי בינתיים אני מחבורה הזאת, אני אוכלת קוסקוס. אני מחכה שיקחו אותי. תגידו לי. ביי.